קוראים לזה, שזה מגיע, יש בולבוס שזה עגול שמן, ויש עדשה שזה שטוח יותר. ובעצם אין לי שפה, איפה אני אדפוק עכשיו עם האבן? זה לא משאיר לי הרבה אפשרויות, אני צריך להתחיל לפתוח אותה. וזה מה שאמרנו, שאנחנו לפעמים נותנים מכות ככה טיפה יותר חזקות, כדי לפתוח אזור שממנו אני יכול להמשיך לעבוד. אני לוקח את האבן הזאת, היא גדולה. קודם כל כדאי לי לחשוב איפה הייתי רוצה את השפיץ. נגיד במקרה הזה הייתי רוצה את השפיץ פה, כי זה האזור הכי דק, זה האזור הכי שמן. אוקיי, פתחתי פה חתיכה כזאת בזווית טובה, ממנה נוח לי עכשיו לעבוד. עכשיו פה יש לי עוד פעם מדרגה, אבל אם אני אלך לאיפה ששברתי, יש לי אזור שנוח לעבוד. ואני ככה כל פעם שולח טיפה זווית. כן. כל פעם מכוון לאזור שעוד לא הגעת אליו בשביל להרחיב את ה... כן. כרגע לא מעניין אותי שזה יהיה עמוק או יותר מדי דק, רק שיהיה לי שם שפה. אוקיי, היה פה סדק, אבל נראה לי שעדיין יעבוד פה, הנה, סדק עדיין פה, אני מפיל אותו, אין ברירה. אוקיי, רואים פחות או יותר את הצורה של מה הולך להיות. עכשיו אני צריך להתחיל לאט לאט לעשות את השפה יותר דקה ואחידה. רואים שיש פה זיגזג? פתאום יש לי פה בולט, אם אני רוצה להוריד את זה, אני מפיל אותו לשם, זה יישר. בואו נראה איך זה קורה, איך זה מתיישר. כמה משאף אותו לפני. פה הוא בולט, אני מפיל אותו לשם ונראה מה יוצא מזה. בסדר, הבליטה שהייתה פה הצטמצמה, עכשיו יש לי אחת יותר קטנה פה, נותן לה גם, וזה נהיה ישר. אוקיי, בסך הכל יש לי שפה שאפשר להתחיל לדבר איתה, למרות שזה קצת גדול, אני רוצה להיפטר מכל הסיפור הזה פה. פה אני יכול כבר לעבוד עם אבן טיפה יותר קטנה, במקרה הזה אני אעבוד קצת עם קרן, בסדר, קרן של אייל, התכונות שלה זה שהיא נתפסת על הצור ויכולה לשלוף חתיכות טיפה יותר דקות, בסדר? דקות וארוכות. שוב, כמו שהמקבת היא עגולה, זה שומר על הקרן בעיקר, וגם אני יודע איפה אני הולך לפגוע. אם אני אקח סתם אבן מפה, נגיד זאתי, אני ארצה לפגוע במקום מסוים, אבל הפינה הזאת יותר בולטת, הפינה הזאת יותר בולטת, גם זה אזור נורא דק והוא יישבר צ'יק צ'ק, וגם אני לא יודע איפה אני פוגע. אז אני קודם כל משאף את האזור שאני הולך לעבוד עליו. ומתחיל עכשיו במלאכת מחשבה, ככה זה כל פעם תכנון. נגיד אני רוצה להוריד את האזור הזה. בתור התחלה הוא הכי בולט. את האפקט של האבן, של הקרן, מה היא יכולה לעשות, אם זה ילך. וואו. זה הוריד ממש את כל האזור הזה. למה בעצם עם קרן זה ככה? כי היא נתפסת על אזור מאוד מאוד דק בשפה. אבל איך היא נותנת את המכה, מפזרת אותו להרבה? זה לא שהיא מפזרת אותו להרבה. ברגע שאתה לוקח משהו דק מהאזור הנמוך ונותן זווית טובה, זה ילך הרבה. אבל היא, התכונה שלה זה שיכולה להתפס... אבל אני... אתם להבין איפה זה נתפס במשפחה. זה השפיץ של הצור נכנס בקרן, והתנועה ממשיכה ותולשת את זה. אני עכשיו, אחרי שעבדתי בצד אחד, צד זמן, אני עובד קצת בצד השני. תראו כמה זה קרן. עכשיו כל מכה שנופלת יוצרת לי רכסים. הרכסים האלה, אם אני נותן עליהם מכה, יכולים לעזור לי בהזרמת התנועה פנימה. זה מה שדיברנו על הרכס שמנתב לי. וזה יכול לשבור לך את זה גם? מה? אם אתה רץ על רכס כזה? מכה שם? הרכס הוא רק מנתב לי את התנועה שתלך לאותו כיוון ולא... סתם, לא תצא רחבה, או אמרנו שאזור מוגבל יוצר תנועה ארוכה.
חשוב כל פעם לשייף, כמו שאנחנו עושים אבנים, אז עם קרניים זה עוד יותר חשוב, כי זה גם שומר על הקרן. פה יש לי אזור בולט, אני חייב להוריד אותו. שני דברים, א', אני רוצה לשייף אותו, ב', אני רוצה לבודד אותו, שיהיה יותר בולט מכל השאר, שכשאני אתן מכה זה יפגע בו. זוכרים מי שעשה כאלה להבים, אמרתי לו, תנקה מהצדדים שיהיה בולט, זה מה שאנחנו מחפשים עכשיו. ברגע שזה היה יותר בולט, זה פגע בו והוריד אותו. נורא רחבה, אני רוצה להוריד לה הרבה... זה השיטה לדקק אותה בעצם? הדיקוק זה להיכנס עמוק כמו שעשיתי לפני זה, כן. גם לתת שיופים וגם שברורים קטנים כאלה שיסדרו לי את הזווית למכות נוחות בהמשך. השברורים זה בשביל שהמכה תוכל להתאפס לך על הפינה? השברורים זה כי אני מעצב לי תוך כדי את הזוויות שאני רוצה לתת מכה וגם עושה את האזור פחות רגיש. זה לא לצייד, זה מהתקופה שלפני שהיו צדים. אוקיי, פה רואים את הבלגן שיש? זה מלמד לנו את העקרונות של להביא את השפה לאמצע. את זה אני צריך לשם, את זה די באמצע, את זה לפה. מתחיל כבר להתמרכז. בעיקרון, עכשיו אני עובד קצת מהר. כשיש זמן וסבלנות, אז כל מכה, לשבת עליה, לשייף אותה, לעשות את זה ממש כמו שצריך. אוקיי, את הצורה הראשונית כבר יש. עכשיו זה יותר פינישים, ואולי אני גם אעבור לקרן טיפה יותר עדינה. טיפה יותר עדינה. לפעמים החתיכות שנחשבות זבל באבן יד הן יכולות להיות אחלה לראש חץ או סכין. אתה משנה את הזווית כי יש לו צורה שונה לקרן הזאת? לא. את הזווית של מה? של המכה? כן. לא, זה בהתאם למה שאני רואה פה באבן. איזה זווית אתה מנסה לייצר באבן? זה פחות או יותר הזווית. עוד מעט אני פשוט אעשה את השפה טיפה יותר יפה, אבל הזווית היא זווית של 50 מעלות, 40 מעלות. כאילו זה לא מאוד חד, כי זה מיועד לחפירה, מיועד לשבירה, לדברים אגרסיביים. לחיזור, לחיזור. לחיזור, צריך. נגיד פה למעלה אני עושה את זה אפילו פחות חד. אז הזווית שלי טיפה החוצה. פה יש לי אזור שהוא לא סימטרי, אז עכשיו הדגש עליו.
אבל איזה דיוק ועדינות לא צריך לעבוד אותו אדם שחי לפני 250 אלף שנה, 2.5 מיליון שנה, או 250 אלף שנה. ומאבני היד שמוצאים בתכלס בשטח הרבה פחות מדויקות. כן, אבל יש המון שהם כן, והרבה יותר יפות ממה שאני אעשה עכשיו. הם ידעו לעבוד. לפחות שבחלק מאבני היד זה היו מתחילים, או כאלה שרק היו להם צורך, וחלק היו סטטים. זה מה שהם עשו בחיים. פה יש איזשהו סדק שיגביל אותי. מה עכשיו זה כבר דקויות של יופי. באמת מבחינת הפרקטיות, יש את מה שצריך. אבל השפה פה היא לא בדיוק באמצע, אז אני קצת אקדם אותה. משחקים כאלה של... הישורת האחרונה. בעיניי היא עדיין קצת רחבה מדי. וגם פה, מספיק שיהיה לי פעם אחת עם ציר, מה שקראנו לו שיש איזשהו שקע שיוצר לי מדרגה, כל ההמשך שלי ידפק, אני צריך עכשיו למצוא טריקים לעקוף את זה. בינתיים חוץ מפה שיש משהו קטן שזה באמצע, זה לא מפריע לי ואני יכול לשבור את זה. זה לא קרה וזה עושה לי את החיים קלים. זהו, סך הכל, עכשיו אותו דבר כמו שעשינו עם המגרד, או המקרצף, אני עושה פיניש, כל מקום בולט, הוא מקום שהוא רגיש, האבן תיתקע במשהו, היא תישבר שם. כל שבר כזה זה אזור שהוא פחות חד. אז אני גם עכשיו עושה שהשפה תהיה ישרה, שוב, משני הצדדים, ככה שהיא גם תהיה בצורה הנכונה וגם במרכז האבן, שהכל יהיה כמו שצריך. אותו פיניש שעשינו לפני זה. טוב, זה הסיבה שעשינו מגרד ומקרצף, כי זה שלב אחד לפני אבני יד, סכינים, חניתות, כל מה שצריך, דו פני זה נקרא, עובדים משני הצדדים. צריך ליצור צורה יפה. זהו. השראה, אני חושב, לא סתם עשיתי את זה גם עכשיו, לא, את האמת לא מאוד מהר, אבל יחסית מהר. לא סתם עשיתי את זה, כי אני חושב שהדרך הכי טובה להבין איך עובדים עם אבן, הדרך הכי טובה להבין ציטוט זה לצפות. אני ישבתי שעות והסתכלתי על דודי, המורה שלי, זה שלימד אותי, הצפייה הזאת נותנת לך עוד מלא דברים שבכלל המורה לא שם לב שהוא יודע אותם. הוא יודע שפה יש לו מקום שהוא לא טוב, אז הוא שנייה יותר משייף, ופה הוא טיפה עוצר ועושה איזה תיקון מפה, תיקון משם. איך שהוא תופס את האבן, איך שהוא מניח על הרגל, איך שהוא בודק כל הזמן את הזוויות, איך שהוא הופך את האבן בזיגזג, כל הדברים הקטנים האלה. זה קודם כל, זה משמים לשמוע את זה בהסברים, וכשרואים את זה, זה נכנס איפשהו מאחור, כשאני אגיע לשלב שאני אתקע בבעיה, שרגע, איך אני מתגבר על זה, זה יושב שם מאחור, גם אני לא יודע בכלל איך אני יודע את זה, זהו, זה כבר בפנים. אז שווה לצפות. זהו.